ושימו לב למפגן הזה, מפגן האבוקות, ויש גם שני רימוני עשן ירוקים שכבר הושלחו לכאן אל המשטח. שוב המשטרה לא מצליחה למנוע את החדרת האמצעים הנפיצים והדליקים הללו לתחומי האצטדיון. אנחנו מקווים שאין נפגעים, ועכשיו נאלץ להמתין עד שהעשן יתפזר כדי שנשמע כאן את שריקת הפתיחה. ולהזכירכם, בהפסקת המשחק הערב, כרגיל, תחרות מלך החמש. מתנת פיתוח ישיר. אנחנו רוצים את תשומת לבכם לשנייה קלה. מועדון כדורגל ומכבי חיפה לא שוכחת את השחקנים ששירתו אותה. אריק בנאדו, מיכאל זנדברג עזבו העונה את מכבי חיפה לביתר ירושלים, מתקבלים בשריקות בוז על ידי אוהדי מכבי חיפה. שחר עשה את כל המאמצים להשאיר לפחות את זנדברג, אבל לא יכל היה להתמודד עם ההצעה שהגיש לזנדברג גיידמק, ולכן זנדברג נחת בביתר ירושלים.